אני רואה שיש לי עסק עם אדם שהוא... אני רואה שיש לי עסק עם אדם שהוא... בוא נגיד שהוא לא ידע לדבר את האמת, ואני עדין בעברית שלי כרגע. אני לא אמרתי שעשיתי תאונות, זה שקר מטורף, שהמצאת אותו, לא יודע למה, כנראה בשביל להפליל, אתה חושב שאני אידיוט ויגיד לך, כן, עשיתי תאונות. אם בן אדם רוצה לשקר, לפחות שידע איך לעשות את זה. יש לי, אמרתי, היעדר תביעות מהביטוח שנים על גבי שנים על גבי שנים, קל מאוד להוכיח את זה, אז בוא נגיד שכבר זה ממוסס את השקר הזה שהמצאת. בנוסף, יש לי הוכחה גם שהסוכנת ביטוח שלך לא אמרה לי אני אביא לך פרטים, אלא התקשרה בשביל להגיד לי שיש מצלמות ויותר להפחיד אותי, ולא רק זה, היא גם אמרה שאתה תעביר לי את הביטוח. גם לזה יש הוכחה. בנוסף, כמובן, אני לא מעוניין שאנחנו נתחיל להתנגח ולריב, כי יש ביטוח בשביל זה. ישלמו, לא ישלמו, אלוהים יודע. אבל זה לא הופך למישור אישי שאני צריך להתנגח איתך, ואתה צריך להתנגח איתי. מספיק התנגחת לי באוטו, ואתה יודע טוב מאוד בתוך לבך שהנגיחה הייתה באוטו, ואם יש איש מקצוע, יודע מי הצד הנוגח ומי הצד הננגח. אבל שוב, אתה רואה, אני לא מחפש לריב. ביום חמישי אתה נמצא במודיעין, נמסור אחד לשני, ואם לא, תחשוב על דרך אחרת להעביר את הביטוח. כי לפי חוק חייבים להעביר ביטוח. אין מה לעשות, זו המציאות. יש חוקי תורה ויש גם חוקי תנועה. אני לא רוצה להפוך את זה למשהו אישי ולהתחיל להריב על זה. יש חברות ביטוח שהסוכנים יריבו ביניהם, ויש חברות הביטוח יריבו ביניהם. לא אני ולא אתה. רק תעדכן אותי, ביום חמישי אתה רוצה להיפגש, תמסור פרטים.